בלי להכיר אתכם, אני יודע מראש שאתם משקיעים בצורה לא יעילה ושלא מתאימה לצרכים שלכם. למה? כי אתם כנראה משקיעים ב-S&P, כי זה מה ששמעתם מכולם. או שפתחתם קופת גמל להשקעה, כי נוח לכם שיש הוראת קבע. או שסגרתם את הכסף בפיקדון בבנק, כי אתם לא יודעים איך להשקיע אותו, אז לפחות שירוויח משהו. אז תנו לי לחדש לכם. אף אחת מהדרכים האלה לא טובה. בואו נבין למה. פיקדון או קרן כספית הם לא השקעה. לרוב, הריבית שתקבלו תהיה נמוכה מהאינפלציה, ובמצב כזה אתם פשוט מפסידים כסף. ואם אתם משקיעים בקופת גמל להשקעה, אתם משלמים הרבה יותר מדי דמי ניהול, שלפי כל המחקרים הם פשוט לא מוצדקים. ואתם גם כנראה במסלול הכללי, שמתיימר להתאים לכולם, אבל תכלס לא באמת מתאים לאף אחד. ואם אתם משקיעים ב-S&P, אתם הולכים אחרי מה שפופולרי וטרנדי. אבל השקעות זה לא תחרות פופולריות. השקעה ב-S&P לא מתאימה לצרכים שלכם לטווח הקצר, היא לא מפוזרת מספיק, וכשהשוק האמריקאי מתומחר מאוד גבוה, היא בהחלט יכולה לפגר בתשואות אחרי שאר העולם. אז איך כן להשקיע נכון את הכסף שלנו? זה ממש לא מסובך, אבל חייבים להכיר מספר עקרונות חשובים לפני שמתחילים. ובדיוק בשביל זה יצרתי הדרכה קצרה, פשוטה וכיפית, ותלמד אתכם בגובה העיניים את מה שבאמת חשוב לדעת על שוק ההון. אז כדי שכן תשקיעו נכון, תכתבו בתגובה להשקיע נכון, אני אשלח לכם את הלינק להדרכה, וניפגש שם.